כשבועיים לאחר הכרזתו בארצות הברית ושבוע לפני מכירתו, הגוגל נקסוס 4 כאן אצלנו באתר TGSpot בסקירה ראשונה, ולא תאמינו כמה הוא נראה הרבה יותר יפה במציאות מאשר בתמונות. וכידוע הוא גם מגיע עם מפרט חזק לא פחות של מכשיר דגל כמו שצריך. אז מה יש לנו כאן? קודם כל אנחנו יכולים להבחין בעיצוב, הוא מאוד מאוד דומה למכשיר הקודם, לדור הקודם, הגלקסי נקסוס. הגימור מתכתי בצבע חום. מבחינת חיבורים, ממשקים, יש לנו את הכפתור כיבוי והדלקה בצד ימין, ניסת המיקרו USB בתחתון, בצד שמאל כפתור לשליטה בעוצמת השמע וחריץ המיקרו סים, ולמעלה יש לנו את האוזניות. מאחור הלוגו של נקסוס, ניתן לראות אותו לצד המצלמה, כשהגב, הגב צורה נוצצת, צבע שחור משולב עם קוביות לבנות, מאוד מאוד יפה. והלוגו של LG, לא לשכוח שזה בסופו של דבר גם היצרן של המכשיר ולא גוגל. אז מה יש לנו בפנים? קודם כל את מערכת 4.2 אנדרואיד החדשה, עדיין ג'לי בינס. אתם יכולים כבר לראות את מסך הנעילה החדש, מסך נעילה שיש לו מספר חלונות, ניתן לעבור בין החלונות כאילו זה מסכי בית באופן הזה ולהוסיף ווידג'טים וקיצורים. יש לנו כמובן גם את הכיבוי והדלקה הסטנדרטי עם העיגול באמצע, נוכל לגרור לאן שנרצה, אם זה הגוגל נאו למצלמה או פשוט לפתוח את המכשיר מנעילה. עוד חידוש באנדרואיד 4.2 זה מסך ההתראות ששופר, קצת השתנה, לא בהרבה, קשה כאן לראות את זה כי אין לנו הרבה התראות, אבל יש כאן מיני תפריט קטן, אם נלחץ על הכפתור, נוכל לראות תפריט שדרכו נוכל לכבות ולהעתיק את הקישוריות, שהוא עובר בעצם לפה, וכן, כפתור לפרופיל, ניתן להגדיר מספר פרופילים במכשיר, זה טוב במיוחד לטאבלטים או במחשבי אנדרואיד למיניהם. עדכון נוסף זה במקלדת, מקלדת האנדרואיד, למי שמשתמש יוכל למצוא כאן שדרוג נחמד כמו הסוויפט, ניתן בעצם לגרור כדי להגיע למילה הרצויה. כרגע זה עובד אך ורק באנגלית, בתקווה שבהמשך זה גם יגיע לעברית. לפני שנמשיך על המערכת נדבר רגע על החומרה, מדובר כאן במעבד סנאפדרגון S4 מרובע ליבות 1.5 ג'יגה הרץ, בין המעבדים החזקים ביותר שיש כיום, עם זיכרון רם 2 ג'יגה, כך שמדובר באמת באחד המכשירים החזקים, ואף יותר מלא מעט מכשירים כיום בשוק. מסך המכשיר שגם הוא נחשב מאוד איכותי, על מסך מגע 4.8 אינץ', ברזולוציה של 768 על 1280, שמספקים לנו 318 PPI, איכות המשתווה לזו של מסך האייפון. אנחנו כבר ממשיכים למצלמת ה-8 מגפיקסל של המכשיר, שמה שבעצם נוסף כאן זה הממשק החדש של המצלמה. אתם יכולים לראות את הממשק העגול, ברגע שנלחץ נוכל לבחור בתפריט את כל האפשרויות במקום דבר שהיינו בעבר עושים בצורה קצת פחות נוחה. עוד דבר חדש זה הצילום 360, טכנולוגיה חדשה שמאפשרת לצלם ב-360 מעלות בצורה הרבה יותר אמיתית מאשר מה שהכרנו בעבר, תמונת פנורמה שלמה, ולשתף מכאן ישירות לחברים ברשת, לתוכנה יהודית או סתם לאתר כלשהו. יכולים לראות כיצד הוא מנחה אותנו לצלם, כמובן זה לא צילום אופטימלי, אבל זו דוגמה לכיצד הפונקציה עובדת. וכן גם נציין כי המצלמה מסוגלת לצלם וידאו בפול HD 30 פריימים לשנייה. מבחינת ממשק המשתמש ניתן לראות שלא השתנה כלום,
כפתורי המגע הם חלק מהממשק בדומה לשאר מכשירי הנקסוס, או יותר נכון המכשיר נקסוס האחרון. יש לנו כאן בדיוק את אותם האפליקציות הבסיסיות, קשה קצת להסתמך על הרום שמגיע כאן, כי זה עדיין מכשיר אף טיפוס, אבל ניתן לראות את כל הדברים הסטנדרטיים והווידג'טים הרגילים שיש בכל מכשירי אנדרואיד עם מערכת הפעלה הבסיסית. באותו אופן גם הרקעים, הרקעים החיים והרקעים הסטטיים. בחנו את הרקע הקלאסי של נקסוס 4. דבר אחרון, ניתן לראות בגלרת התמונות, מספר אפקטים שניתן להכיל על התמונה, כל מיני הגדרות ותוספות, יש כאן לא מעט אפקטים, סגנון של אינסטגרם למי שאוהב את האפשרויות האלה, ניתן לערוך, לחתוך, לסובב, להוסיף מסגרת, וכמובן לשמור ולשתף. עוד פונקציות שאנדרואיד 4.2 מביאה זה מירקרסט, סטרימינג אלחוטי בסגנון של איירפליי כמו של אפל, מולטי-טאץ' ומחוות מגע בתוך הג'ימל, ועוד מספר פיצ'רים קטנים. זהו, זו הייתה סקירת השטח למכשיר הנקסוס 4. סך הכל המכשיר מציג מגוון יכולות לא רע בכלל, עם חומרה מצוינת, במחיר מאוד משתלם, $300 להזכירכם, לגרסת ה-8 ג'יגה, כך שבאמת יש כאן עסקת חבילה לא רעה בכלל. אז אני איתי מקמל מאתר TGSpot, מקווים שנהנתם מהטעימה הקטנה של הנקסוס 4. תודה שצפיתם, ונתראה בסקירה הבאה.